ראית את אבא שלך מאז? אני לא מכירה אותו, ואימא שלי נאלצה לגדל אותי לבד. עוד לא מלאו לי שנתיים אפילו. אבא שלי פשוט הפיל את אימא שלי על הרצפה במטבח, ומול העיניים שלי הוא שיסף לה את הגרון. אני זוכרת מה היא לבשה, אני זוכרת מה הוא לבש, אני זוכרת איך הסכין נראה. אני זוכרת גם את הצרחות שצעקתי שם, אבל היא ניצלה, למרות שהוא ניסה בעצם לרצוח אותה. את אפס, את כלום, את מכוערת, שום דבר לא יצא ממך. החליפו לי אותך בבית חולים, הלוואי שתמותי, מאיפה יצאה לי ילדה כזאת. אני רק לומדת איך לחיות עם הנזקים, עם המילים האלה שאני זוכרת. זה מילים שלילד קטן שעוד לא גיבש את זהות, ולשמוע את זה עוד על בסיס יומיומי, באיזשהו שלב כבר אתה מאמין לזה. זאת אלימות מנטלית שהיא מחלחלת פנימה. אני לא זוכרת את עצמי מחייכת. הסתובבתי המון שנים. תחושה שאני אשמה. אשמה בגירושים, אשמה בכל מה שאני עוברת, בכל מה שהיא עושה לי. שזאת אני, שבאמת בגלל שאני כזו פגומה, אז זה מגיע לי. אין לך כתף? אין לך אף אחד שאפשר להישען עליו? אף אחד. כן, יש לי משפחה שרקפתי אותה לעצמי, שבחרתי אותה מחברים ומאנשים טובים, שרואים ילדה שהיא כבויה, ושהיא כל הזמן בוכה, והיא מופנמת מאוד ושקטה מאוד, ופתאום באמצע שיעור שילדה מתחילה לפקוט, ולא מספרת מה קורה. כל כך הרבה נורות אדומות אני חושבת שהדלקתי, ואף אחד לא ראה אותם. קצת מפחיד. יש בזה משהו מפחיד, שאנשים שאמורים לראות אותך, מפספסים אותך. הייתה שכנה שכן ידעה, והיא שמה לב בעצם למצוקה שלי. קודם כל, ברגע שהיא הושיבה אותי לשיחה אצלה בבית, אפשר לתאר מה זה עושה בעצם לילד, שמישהו סוף סוף רואה אותו ורואה את המצוקה שלו סוף סוף. מצד אחד, כן, רציתי עזרה, רציתי שמישהו יראה אותי, שמישהו יעזור לי, שמישהו יעצור את כל מה שקורה בבית, את כל האלימות הזאת. ומצד שני, זה עדיין הבושה שהייתה בי, עדיין התביישתי, שידעו מה קורה בבית, אבל סיפרתי לה על האלימות, בעיקר הפיזית. אם אני רוצה להתמקד, להמשיך ולהתמקד בכל הטוב שיש מסביבי, בחברים שעוטפים אותי ומחבקים אותי ושאני אף פעם לא לבד, ובזה שלמדתי לשני תארים, זה שאני עובדת בהייטק ואני מאוד מאוד אוהבת את המקום וטוב לי. זה לא כיף לי לשבת ולספר ככה על אמא שלי ועל מה שעברתי, אבל אני כאן בשביל הילדים והנוער בסיכון, שידעו שהם לא לבד. אני בפנים גלויות ואני לא מתחבאת מאחורי אות, כי אני חושבת שאין מה להתחבא ואין מה להתבייש בזה. שנים שהתביישתי, ואף ילד שעובר את זה לא צריך להתבייש. וילדים הם תמימים. הם מאוד גם אמיתיים. אם ילד עובר מצוקה, רואים את זה.